כשאני רוצה לחשב לדוגמה מע"מ, אני לוקחת את המחיר לפני מע"מ, ואני מחשבת באמצעות שווה קודם כל, הסכום שלי לפני מע"מ, פלוס או מינוס אם אני רוצה להוריד או להוסיף לסכום, פותחת סוגריים, מבקשת את הסכום כפול 17% המע"מ של היום, סגור סוגריים, נכון? זו הפונקציה שלי. הסכום שלי ועוד הסכום כפול 17%. בתוך סוגריים את הכפל, אנחנו עושים כפל לפני חיבור. בסדר? אם הייתי רוצה להוריד 50% הנחה, הייתי עושה פשוט לפני הסוגריים מינוס, ואז אני יכולה או להוסיף או להוריד. פעולת הכפל של האחוזים בתוך סוגריים. עד כאן זה בסדר? נמשיך. במקום להקליד 17% עבור כל אחד מהנתונים שלי, נגיד וזו טבלה ארוכה מ-24 נתונים, אני יכולה לבקש במקום 17% לעשות כפול תא F5, נכון? אני עומדת בפונקציה ובמקום ה-17% אני מוחקת ומבקשת כפול F5. עד כאן בסדר? עכשיו, אם אני אשנה את הנתונים ב-F5, הנתונים שלי ישתנו בהתאם, נכון? אם אני אקליד שהמע"מ 0, אז 450 נשאר 450. אם אני אחליט שהמע"מ שלי הוא 100%, אז זה יקפוץ מ-450 ל-900. בסדר? אני משאירה את המע"מ 17%. עכשיו, כדי שהנתונים שלי, כשאני אגרור אותם, יקבלו שורה אחרי שורה אחרי שורה, אני צריכה את F5, את המע"מ שלי, להשאיר קבוע, להחליט שבתוך הפונקציה שלי הוא ערך שנשאר קבוע. איך אני עושה את זה? לפני המע"מ שלי, ה-F5, בפונקציה הראשונה, כשאני כותבת אותה בפעם הראשונה, אני מקלידה במקלדת שורה ראשונה F4. F4 מקבע את התא, ולא משנה כמה אני אגרור, כל השאר השורות יתקדמו, אבל התא שהגדרתי כקבוע, במקרה הזה F5, לא ישתנה. כל פעם השורה תשתנה, אבל הכפול מספר האחוזים ה-F5 תמיד יישאר. למה? כי קיבעתי אותו. קיבעתי באמצעות כפתור F4 במקלדת בשורה הראשונה. הוא נותן לי סימן של דולר לפני שם העמודה, A, B, C, D, ולפני שם השורה. 1, 2, 3, 4, במקרה הזה F ו-5. כרגע התא שלי מקובע, אני מקליקה Enter, ואני עומדת על הפונקציה הראשונה שכתבתי, עומדת בפינה השמאלית וגוררת לכל השאר. בואו נקרא מה כתוב. בפעם הראשונה כתוב לי B5, ה-450, ועוד אני רוצה להוסיף את ה-450 כפול 17% מע"מ, נכון? בשורה הבאה מה כתוב לי? B6 שווה ל-B6 ועוד המע"מ, ה-F5 לא השתנה. וכך הלאה, גם ב-7, 8, 9, 10, כל השורות שהתקדמתי איתם. בסדר? התא F5 שקיבעתי אותו, נשאר. אותו דבר אני עושה לגבי הדולר. הדולר שווה, היום כבר לא בטוחה, 3.89, כל דולר שווה כמעט 4 שקלים. אני מסמנת את התא ומבקשת שהוא יהיה מסוג דולר באנגלית, מגדילה אותו שיהיה לי מקום. איך אני עושה את החישוב? שווה למחיר כולל מע"מ כפול הדולר, נכון? כמה זה יוצא לי? זה הפוך, לא משנה, יוצא לי דולר. עכשיו, כדי לקבע את F8, מה אני עושה? F4. אותו תהליך. בפונקציה עצמה אני עומדת לפני F8 ומקליקה F4 במקלדת. אז לפני ה-F יהיה לי דולר, ולפני ה-8 יהיה לי דולר. ועכשיו כל מה שנשאר לי לעשות זה לגרור. למה כאן יש לי ריק? אין לי ערכים. נכון, גם כאן אני אגרור. אוקיי? אם הדולר עכשיו ירד לשקל,
אז הוא יהיה בדיוק אותו דבר. אם הדולר יהיה 10 שקלים, כל הנתונים שלי בכל הטבלה משתנים ברגע שאני מקליקה Enter. ברור?